הוא אומר לי, מה את עושה היום? אז אמרתי לו, כלום. אומר לי, טוב, אז אני אצלך ב9. לא! אמרתי לך שאני עושה כלום! זוכרים שפעם המורה הייתה שואחת אתכם עם פתק הביתה, אם עשיתם משהו לא בסדר? אז אני זוכרת שפעם היא שלחה אותי עם פתק ורשמה, הבת שלכם לא יודעת כלום. ורק אבא שלי היה בבית, אז הבאתי לו את זה, אבא שלי רשם לה בחזרה, בגלל זה אני שולח אותה אלייך. ואני שואלת את עצמי, למה לא נשארתי בבית? למה בריג'יט לא נשארת בבית? למה? מהבוקר רק דברים נוראים קורים לי. אחד, זה שקמתי בבוקר וגיליתי שחבר שלי בוגד בי. סבבה, ספקתי. 2, גיליתי שהוא נדרס. סבבה, ספקתי. 3, לקחו לי את הרישיון. זה נראה לכם הגיוני הבוקר הזה? כל מי שמגיב לי תגובות מעניבות, תיזהרו ממני, אתם שמעתם אותי? אני יודעת קראטה, קונג פו, ג'יוג'יצ'ו כמו ג'ייסון סטאטם ומיליארד מילים מסוכנות. אתן מכירות את זה שאתם רוצות להגיד משהו, ואז יש לכם איזה קול בראש כזה שאומר, לא, לא יפה, אל תגידי את זה. אז לי אין אותו.